הכיבוש. הכיבוש בשטחים. אתה חושב שזה אקט מוסרי? אני מתייחס לשאלה הזו בצורה מאוד אגואיסטית. אני חושב על אבו יניב, שזה פשוט אני שגר בפלסטין. מה היה קורה אם אני הייתי גר שם, עם הערכים שלי ועם הדעות שלי? מה אז הייתי חושב על הכיבוש? כנראה שהייתי בעדו. למה היית בעדו? עוצרים אותך במחסומים, הורגים לך את המשפחה? איך אתה יכול להיות בעד זה? בגלל שהאלטרנטיבה תעצור אותי בעוד יותר מחסומים ותהרוג לי את המשפחה עוד יותר. האלטרנטיבה זה שלטון ערבי או שלטון מוסלמי, ויש לנו הרבה מדינות רפרנס לזה, זה לא איזה משהו אוטופי, אנחנו יודעים בדיוק איך זה נראה. ואני בתור פלסטיני הייתי מעדיף בהרבה את הכיבוש הישראלי. בכלל הכי טוב הייתי רוצה להיות ערבי ישראלי, אז הייתי מתחנן לסיפוח. הייתי כל היום מניף דגלי ישראל ושר התקווה עד שתספחו אותי לישראל. היו הורגים אותך. לא בטוח, אולי גם הם היו מבינים שזו הדרך הנכונה להסתפח לישראל. גם הרבה מהם היו רוצים, אני מניח, להסתפח גם הם. כל מי שאפילו חושדים בו שהוא משתף פעולה עם ישראל, תולים אותו על עץ גבוה שם. טוב, אז אולי בעצם הייתי שותק, אני לא מכיר מספיק את החברה הזו, אבל בסתר ליבי הייתי תומך בכיבוש ומייחל להרחבתו ולסיפוח מלא. ומבחינתנו אבל ככובשים, זה אקט לא מוסרי, אנחנו שולטים בחיים של עם אחר. אנחנו מציבים להם מגבלות אתה יודע, אם הם רוצים אחר כך להקים מדינה ולהרוג אחד את השני, שיהיה להם לבריאות. מה זה עניין שלנו? אני לא חושב שצריך למנוע מהם להקים מדינה, זה דבר שצריך לברך אם הם עושים, אני פשוט לא רואה שום יוזמה בכיוון הזה. אתה לא קורא עיתונים? אתה לא רואה שמנסים להגיע לאיזשהו הסכם שלום שתהיה להם מדינה משלהם? למה הם צריכים הסכם עם מישהו כדי להקים מדינה? שפשוט יקימו אותה. כי ישראל לא נותנת להם. איזה מין מדינה זאת שעכשיו מטר מהשכונה שלך יש התנחלות שלהם מותר לבנות ולך אסור לבנות. להם מותר לנסוע בכביש ולך אסור. איזה מין מדינה אתה מקים פה? כנראה שהכביש הזה והשכונה לידי זה לא חלק מהמדינה שלי אם זה ככה. אז איך הם יכולים... אז אוקיי, אתה אומר הם יקימו מדינה ויכריזו מלחמה על ההתנחלויות? לא, הם צריכים להקים מדינה בשטח שכרגע בשליטתם, לא בשטחים שלא בשליטתם. אבל זה לא מדינה, יש לך כל מיני ערים פלסטיניות שביניהן מפרידים כל מיני התנחלויות. כן, זה בעיות טכניות שהמתנחלים יצרו, צריך לפתור אותן. אז אתה נגד התנחלויות? אין לי עמדה ביחס להתנחלויות חוץ מכל הכסף שהם גוזלים ממני, אבל מבחינה ביטחונית או מבחינה מדינית, במסגרת הקמת המדינה הפלסטינית צריך לתת להם שטח רציף ולא מלא בהתנחלויות וכבישים רק ליהודים. אוקיי, אז זה נשמע שאתה תומך בתהליך השלום. אני לא תומך בשום משא ומתן עם ארגוני טרור אם זה מה שאתה שואל. אני לא... יש פער בין מה שאמרת קודם למה שאמרת עכשיו. אמרת שאתה בעד להקים מדינה פלסטינית? לא, אני לא צריך להקים שום מדינה פלסטינית. אם הם רוצים להקים מדינה פלסטינית, יבוסם להם. אבל זה לא אומר שאני צריך לקבל את מרותו של ארגון טרור זה או אחר כנציג המדינה הזאת. אבל לא הנציג. זה לא משנה, אני לא צריך לקבל את זה. גם אומרים לי שבישראל הממשלה היא הנציג שלי, הממשלה שרוצה לקחת חצי מהכסף שלי ולעדות אותו ולקחת אותי לצבא בכפייה, היא הנציג שלי. לא, היא לא הנציג שלי. היא מחבל בדיוק כמו הנציגים המחבלים של הרשות הפלסטינית. אבל ככה בחיים לא יש שלום. שלום עושים עם אויבים, לא מחכים עכשיו לאיזה אבו יניב שיבוא לדבר איתך. אני בכלל לא חושב ששלום נעשה בין מדינות, שלום נעשה בין אנשים. ברגע שהם רוצים להפסיק לרצוח אחד את השני, המדינות מתיישרות. אז אתה אומר שזה אשמת אבו יניב ברמאללה? זה אשמת שאר האנשים שאינם אבו יניב ברמאללה ושהולכים לרצוח את אבו יניב אם הוא יעז להתבטא ככה בערבית. הרי אתה מקבל את הקלות שבה הם ילכו וירצחו בן אדם בגלל שדעותיו הן פציפיסטיות מדי והם איכשהו לא אשמים בכך שאין שלום? אוקיי, אבל אתה מדבר עכשיו על ארגוני טרור. זה לא דברים שנוצרו יש מהם. אפשר להגיד שההתנחלויות והכיבוש הם שיצרו את הארגוני טרור האלה. אפשר להגיד את זה, אבל זה לא נכון היסטורית. מה זאת אומרת? אם אתה עכשיו גר פה בשנקין, ומגיע איזה מישהו וכובש את המדינה שלך, מקים סביבה גדר, לא נותן לך לצאת, ואז בא מישהו ואומר, אני אשחרר את שנקין, אני אלחם בכיבוש הזה. אז הנה, יצרת ארגון טרור יש מהם, ואתה תתמוך בו גם.
אבל זה לא מה שקרה. הסיפור שסיפרת עכשיו הוא לא ההיסטוריה של ישראל. רוב השטח שהיהודים כבשו במרכאות זה שטח שהם יצרו יש מאין, בפירוש כך. היו ביצות, באו הציונים, ייבשו את הביצות ועכשיו הם גרים בהם. אז תסכים איתי לפחות שבשטח הזה שהיה ביצה פעם אין לאף אחד זכות בו, חוץ מליהודים שישבו אותו, נכון? או אולי ליתושים, אולי היתושים צריכים להקים ארגון טרור ולהתפוצץ לנו ואז שנבוא במשא ומתן איתם. לגבי שטחים שבאמת נכבשו, אז במסגרת הסכם שלום אולי אפשר לעשות כאן איזשהו הסדר. למרות שיש לזה התיישנות היסטורית, אני יודע, אנחנו לא... מה עם השטח שכורש כבש לממלכה היהודית דאז? אולי עכשיו אנחנו צריכים שהפרסים יחזירו לנו כל מיני שטחים, אולי נעשה חילופי שטחים. כמה שכונות בטהרן ונשכח למה שכורש עשה. אבל זה לא, אני לא יודע, אני בכלל לא מבין מה הקריטריון שלפיו אתה קובע שזה בסדר שאנחנו יושבים פה. כי אוקיי, היו פה ביצות ויבשו, סבבה. אבל כל השטח הזה של מי הוא שייך? ולפי מה אתה מחליט? ערבי, יהודי? מי שייצר את השטח, השטח בבעלותו. מה זה ייצר? השטח קיים. השטח קיים, אבל הוא היה חסר תועלת. מי שהפך את השטח לבר תועלת, השטח בבעלותו. לדוגמה, נתונה ביצה, ייבשתי את הביצה, הביצה שטח פרטי שלי. אוקיי, ואם אני לא... השטח מוכן לשימוש פחות או יותר. זה לא ביצה שייבשת, זה לא יודע, זה יכולות... הוא ניתן לשימוש או נמצא בשימוש? הוא ניתן לשימוש. אז כל הקודם זוכה. אוקיי. ובאופן הזה הציונים זכו ברוב שטחי ישראל. אני כמובן מכיר בעובדה שחלק מהשטח הוא לא זכייה, אלא אכן מדובר בכיבוש. וזה דבר לא מוסרי, וזה צריך לתקן במסגרת הסדר שלום. הבעיה זה שאין לך אף אחד לעשות מולו הסדר שלום, כך שכל הדיון הזה הוא תיאורטי לחלוטין. אבל כשראית את שיחות השלום, תהליך שהחל בתחילת שנות ה-90, היית אופטימי? אמרת, הנה, יש התקדמות? לא, מפני שהפרטנר שלנו לתהליך השלום הוא המחבל מתוניס. אבל גם האצ"ל וההגנה היו מחבלים, אז מה, גם איתם, גם נגדם אתה? אתה חושב שזה היה נכון מבחינת הבריטים לעשות משא ומתן מול האצ"ל על מי ישלוט בלונדון? בסדר, אבל אתה מתייחס לאצ"ל ולהגנה כארגוני מחבלים? כן. זאת אומרת, הם לא בסדר לדעתך? זה לא בסדר שהם נלחמו בכיבוש? זה לא בסדר לפוצץ את המלון בטאבה על כל יושביו, לא, זה לא בסדר. גם אני לא יודע מה... מלחמה יכולה להיות מוסרית אם היא הגנתית. קשה לי לראות במעשים האלה מעשים הגנתיים. אבל ייתכן שאני פשוט לא יודע מספיק. אתה עושה איזושהי הבחנה בין הכיבוש של 67 לכיבוש של 48? לא. אני בכלל מתייחס לזה מנקודת מבט אינדיבידואלית. אם פלסטיני יכול להוכיח שהוא גורש משטחו, אז בית משפט ישראלי צריך לבחון את הטענות האלה ולפסוק לפי עקרונות הצדק והרכוש הפרטי. אבל בשום אופן אנחנו לא ניתן לקולקטיב שמיוצג על ידי ארגוני טרור לעשות איזשהו הסדר מדיני איתנו. זה צריך להיות על בסיס פרטני. אותו דבר בנוגע לכל התנחלות. אם הם יוכיחו שהם אלו שייצרו את השטח, שהם לא גירשו משם פלסטינאים, שהם לא חמסו את השדות שלהם, אז ההתנחלות תישאר. ואם לא, אז לא.